אנחנו רוצים לנגן, אבל שתשמעי אותי. תגידי לי אם את שומעת. בספניולית? ספניולית. ספניולית. Para bailar la bamba. זוכרת לבמבה? כן. אז תגידי לבמבה. תגידי לבמבה. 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 בואי ביחד. 3, 4 ו... Para bailar la bamba. יפה. Para bailar la bamba. Necesita una poca de gracia. Una poca de gracia para mi partida. Y arriba y arriba. וביחד. במבה לבמבה. במבה לבמבה. יפה, רבקה. לבמבה. עכשיו את. אני לא מומחית לשירה. הנה, את שרת. את יודעת מה זה לבמבה? כן, השיר הזה זה ידוע. השיר ידוע, כן, זה סוג של ריקוד. בטח. ביילר זה לרקוד לבמבה. כן. את אהבת לרקוד? את אהבת לרקוד, רבקה? את אהבת לרקוד? מה? את אהבת לרקוד? בטח. מי לא אוהב לרקוד? זה כיף. זה היה... היה מסיבות? היה מסיבות, היה... רבקה בלתה. ז'ורים, ז'ור. בבולגריה? היינו קוראים את המסיבות ז'ור. ז'ור. פגישה כזאת, פגישה, כן. מסיבה, ז'ור. כן. יפה. היו בחורים, בחורות? היינו חברה, אפילו נישואים. גם זוגות. משפחות נישואים. ונפגשים ושמים מוזיקה? כן. זה נחמד. היינו רוקדים טנגו. את ידעת לרקוד טנגו? טנגו וכל ה... זה לא קל. טנגו זה לא פשוט. טנגו זה לא קל. את יודעת לרקוד טנגו? הטנגו נכון, זה לא פשוט. נכון. את מצאת לך בלב אהבה למוזיקה. אהבה למוזיקה זה בריא. נכון, זה מאוד בריא. נכון, זה משמח. את לא צריך לתת משהו שיקח אותך. המוזיקה תקף לוקחת את זה, לשכוח. אם זה עושה לך שמח, עשיתי את שלי. בטח. תודה רבקה. תודה. אני אבוא גם שבוע הבא, בסדר? עד 120. עד 120.